Ja, Ma. תרוץ קצת אחריה, לא רצת אחריה אף פעם. תרוץ. תרוץ, אחי, זה. בבקשה אומרים. מה את חושבת לה? מה, זה פקודות? כן. כן? תגידי, בבקשה. אז אין לך כוח. לך אין כוח. אין לי כוח. תגידי לסבתא שתרוץ. אני ארוץ. לא, אני לא נמנעתי אותך. מה אתה רוצה? הנה, אמא רצה. יש לה כוח. כושר. טוב. נגיד, חלק הבורים. די, תזהרי, הכי הראש שלך. יונה, את מסתירה, יונה. הראש שלך מי איזה? די, מספיק, הראש שלך הסתחרר. תשאי כיוון שני. יופי, אתה מפסיק לעבוד. בוא נראה כמה את. אתה רואה נקודה אדומה למטה מתחת לתמונה, ארי? לא. אז תלחץ על האדום. אני לוחץ. יש נורה אדומה כזאת. הנה, עכשיו יש נקודה אדומה. כן? כן, בקושי רואים אותה, כן. נו, יאללה, בואו כבר. בואו. נו. מה אתם חושבים שאני בגילכם? כן. כן, אתה חושבים אליי. אבא! מה? בואו, תראה, אני לא יודע פה. תראה איזה מצלם עכשיו. לא חושב. תלחץ רגע על האדום. עכשיו זה מצלם, עכשיו יש נקודה אדומה. עכשיו נפסיק? לא דום. לפינת חי. בואו. זה אבא היה. טוב, אם אף אחד לא מסכים, אני... יאללה, בואו, אנחנו הולכים. מה היה להתראות? את נשארת פה? לא. אז גם את תראיתי. לא רואה שום נקודה אדומה. אה, כן, למטה. אלון, תוריד את מאיה. רואים אותה נורא חלש באמת, אני לא יודע למה. מנגנים אותנו. יופי, אומרים. עכשיו רואים אותך. אם יהיה זמן, נתנדנת, לא? צריך להחזיק מאוד חזק, אחרת זה רועד. זהו, תפסת את אבא? אתה רואים? אבא, הייתה לי גם לראות. לא, לא. יותר מקילומטר. אבא. אז אתה יותר מקילומטר, נכון? כן, כמה הוא? לא יודע. אגי! קילומטר וחצי, היה כתוב שם חמש חמישי, היה כתוב שם חמש, אפס חמש. אה, כן? שהשדה. יכול להיות, לא יודע. נמרוק. Come to me.
יפעת? מאיה, מה את עושה? בואי נראה. מאיה. אני אתן להם. לא, מאיה, זה לא אוכל. אל תתני. לא, אבל זה שלהם. בואי תראי, תראי איזה תוכים שורקים יש פה. איזה? איזה, תצלם אותך. בואי תראי איזה יופי. אומרי, תראי איזה יופי. מאיה, תראי איזה תוכים, אני מסתירה על מה הם מסתכלים. תראו. אומרי, תראי איזה תוכים. אתה רואה אותם? אני מסתכל איזה תוכים. אלון, בוא תראה איזה סטופי. אי אפשר לטפס. אבא, תיקח לי נוצה אחת מכאן. תנסה. אבא, יש כאן נוצה. כן, ראיתי מאיה. מאיה, ראית לכם? אלון, תשרוק לו, אני לא מצליחה. אפשר להיכנס. אומרי, צא. זה עשו גדר. צא. אתה רואה שם את הצמחים. צא. אני מחפש מוצא. מאיה, תני לו משהו לאכול, לאגור. עמרי. שתיים. יש שתיים? כן. אז אני מחפש להם משהו ארוך. כי זה לא טוב. איך הם עושים? תראי לי. איך? מה היה? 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 מה היה
אבא, יש לו חצי קרן. כן, נכון. יש לו קרן וחצי. יש לו חד קרן. אמרי, הוא במבי כמוך. די! אתה גם במבי. מה יש שם? ברבורים נחים להם בשמש, הם כל כך בטח סבלו מהחורף שלנו. נגעתי בו, אבא. ניטפתי אותו ככה. תיזהרו, יש פה נקשים. אני ניטפתי אותו. גם אני. הוא נוגע! אוי, תראה מה הוא... אל תקלו. אל תקלו. אוי, תראה מה הוא... הוא נוגע. כן. בוא רגע. אין לך סבלנות? לא, לא, אני אפשר לדעת, אל צלם כך הרבה, אל צלם אותי. למה? אני לא... לא פוטוגנית? אל תצלם כל דבר שמפליצים פה. אתה מצלם? אבא! מה? הפסדת! הוא גירד עם הראש ככה את הראש, עם הרגל. נו, הנה, אני מצלם. שהוא מגרד עם הראש? כן. צילמת אותו מתכופף ומגרד עם הראש? לא, תכף יגרד עוד פעם בטח. לא רוצה. שימי בכיס. זה עושה לי אלרגיה. אתה יודע מה הוא עשה קודם? תתכופף, תגיד את הרגל וגירת ברוך. ואיך הוא עשה, עמרי? עמרי, איך הוא עשה קודם? מה, יש לו קרן אחת? מה זה? איפה הנוצאה יש לי הרבה? איי, תתקשיב. הוא נראה לי מי. די, כמה אתה מצלם? תן לי. מה אתה עושה? איזה יופי! זה נבלה, עמרי? כן. זה הגור. יאללה, בוא, יש שם עוד הרבה, בואו. זה אלון אמר לי. טוב, רגע. מי זה אלון? לא, זה מהדשא, אומרים. לא, זה לא עוזר מה שאתה עושה.
נו, עמרי. עמרי, תתקרב. כן. הוא מפחד אבל, הוא ירד. הוא מפחד או אתה מפחד? כן, הוא אכל את שלך, יופי. הוא אוהב אותי! הוא אוהב אותי! הוא אוהב אותה!